דורה, זה בטוח ניק ג'וניור. אנחנו חייבים לחצות. Give me the ball. לא, את תתני לי את הכדור. הוא שלי. לא, it's mine. או-או, צד אחד של הגשר לא רוצה לחלוק בכדורים הצד השני. ולא נוכל לעבור כשהגשר מורם למעלה. יש לי רעיון. נראה להם שזה יותר כיף לשחק ביחד. כן, קדימה. עכשיו נגיד לגשרים לחלוק. אנחנו צריכים להגיד שייר. תגידו שייר. שייר. הנה הכדור. פסטיבול. בבקשה, דורה. הם משחקים שוב ביחד. ועכשיו נוכל להביא את הקד לאיסה. צריך להביא לאיסה את המתנה מהר, דורה. הזרועות שלי מתעייפות. אוו! יש הד! חצבוני! לא קד הפרחים של איסה! צריך לעצור את חטפני לפני שהוא יחטוף את הקד של איסה. תרימו את היד ותגידו, חטפני, אסור לך לחטוף! חטפני, אסור לך לחטוף! חטפני, אסור לך לחטוף! חטפני, אסור לך לחטוף! מה? מי? מה? איפה? מה זה עניין? תודה שעזרתם לנו לעצור את חטפני. עכשיו מהר לאיסה. דורה, זה בטוח ניק ג'וניור.